שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה החברתית. המבדק התקשורתי השביעי יוצא לדרך, אך לפני כן נדגיש כי על מנת להשפיע ולעודד ביקורת בנוגע לאחריות התקשורת לשלטון ההון בישראל, חשוב שהמסר של המבדק יגיע לכמה שיותר אנשים. לכן אנו מבקשות מכל מי שצופות וצופים בנו להעביר הלאה במייל את הלינק של המבדק. כאמור, המבדק התקשורתי של הטלוויזיה החברתית מציע מבט ביקורתי על דיווחי התקשורת הישראלית. בתקשורת יש אחריות רבה לכך שהטפל הפך לעיקר והחשוב הפך למשעמם. יש לה השפעה רבה על תפיסת המציאות ועל עיצוב השיח הציבורי. אחת לשבועיים אנו מאתרים ידיעות תקשורתיות ומנתחים אותן באור ביקורתי. קובי פיצל דירה של 60 מטרים רבועים לשלוש יחידות דיור קטנטנות והשכיר אותם לעובדים זרים. נכון, הסיכון באסטרטגיה כזו גדול, אבל הסתכלו על התשואה שהוא מקבל. זוהי כותרתה של כתבה שנמצאה השבוע בדמרקר של הארץ. נשמע תמים, הרי זו עיתון כלכלי ובכלכלה כמו בכלכלה חושבים רק על כסף ותשואה. הכתבה מספרת כי חלוקה דירה בת 60 מטרים רבועים באזור התחנה המרכזית של תל אביב ליחידות דיור של 9 מטרים, 11 ו-30 מטרים, והשכרת כל יחידה בנפרד מהווה רווח טוב. הכתבה מסבירה לקורא איך מפצלים דירה, ולכתב רז סמולסקי אין ולו שאלה מוסרית אחת בנושא. לעומת זאת, בעניין הרווח והתשואה, סקרנותו גבוהה, והנה כמה משאלותיו. מה הסכנות בהשכרת דירות לעובדים זרים? ואם השוכרים מגורשים מישראל, מה הציפיות מההשקעה ומה ההכנסות משכר דירה? ככה זה כשהכלכלה בעיתון הארץ מנותקת מהחברה. דור המצוקות החברתיות, כתבה של רותי סיני על מצוקת מאגרי העבודה, ובעמוד הכלכלה כתבה שמסבירה איך עושים רווח כספי ממצוקת הדיור של מאגרי העבודה. לכתב רז סמולסקי נאחל מגורים בדירת 9 מטרים ולו לשבוע אחד. אותנו דווקא כן מעניין איזו תשואה חברתית הוא יפיק אחרי שבוע מגורים בצינוק. האבטלה הנמוכה ביותר מ-1995, בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד, פחות מובטלים בישראל. כך זועקות הכותרות במוסף ממון של ידיעות אחרונות. והנה עוד תכסיס עריכה של העיתון, למקם 4 כותרות גדולות לכתבה אחת. זאת כדי לייצר אשליה שהמצב הכלכלי טוב, על מנת לאפשר את המשך המדיניות הכלכלית העכשווית. מיקום כותרות בבולטות בעמוד השער בא לחזק את המסר שעורך העיתון בחר לקדם, והוא, האבטלה יורדת, סימן שהמדיניות הכלכלית טובה, על כן בואו ונמשיך ואף נחזק את המדיניות העכשווית. אך האם באמת האבטלה ירדה? האם רוב הקוראים יודעים איך מודדים וקובעים את אחוזי האבטלה? כנראה שלא. הנתון אינו מוסתר, הוא דווקא נמצא בעומק הכתבה באותיות הקטנות. לשם, לצערנו, יגיעו רק מספר מצומצם של קוראים. שאר הקוראים כנראה יתרשמו ויעצבו את התודעה שלהם מהכותרות בלבד. אז כך, מובטלים נחשבים רק מי שלא עבדו אפילו שעה אחת בשבוע שבו נערך הסקר על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יחד עם התנאי הבא. הם חייבים לחפש עבודה באופן פעיל ב4 השבועות האחרונים. ברור ששני התנאים הללו אינם משקפים כמעט שום דבר חשוב. את האבטלה, רבותיי וגבירותיי, צריך למדוד באמצעות אוסף משתנים מהותיים כגון האם מי שעובד, עובד במשרה מלאה? ובמידה והוא עובד בהיקף נמוך ממשרה מלאה, האם זה מבחירה או מכיוון שאינו מוצא עבודה בהיקף מלא? האם הוא בכלל יכול להתקיים מ8 שעות עבודה ביום? והאם תחום העיסוק הולם את ההכשרה וההגדרה המקצועית שלו או שלה? ושאלות רבות נוספות שנותנות תמונת מציאות נכונה ולא אשליה סטטיסטית. יתרה מזאת, חשוב לציין שתעסוקה אינה בהכרח מחלצת מעוני, והבעיה האמיתית אינה אבטלה, אלא מדיניות הניצול המושרשת בשוק העבודה הקפיטליסטי, הכובל והמופרט. אך העיתון בחר להדגיש את מה שהוא משרת, את מדיניות שלטון ההון. העיתון יכול היה לייצר כותרת אחרת לכתבה. בכתבה מצוין במפורש כי העלייה הגדולה ביותר במספר המועסקים הייתה בקרב בעלי משלח יד אקדמי. על כן כותרת הולמת יכלה למשל להיות מנתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ניתן ללמוד כי לימודים אקדמיים חינם ונגישים לכל יובילו לתעסוקה גבוהה ואיכותית. זהו, כאן מסתיים המבדק השישי. תוכלו כמו תמיד להגיב על המבדק בתחתית העמוד, לכתוב אלינו באמצעות טופס המשוב ולהציע רעיונות לאייטמים נוספים.